שלום לכולם, אני אדריך אתכם כיצד לתזמן פגישה ללא הגבלת זמן בזום של משרד החינוך, ולאחר מכן להעתיק את הקישור לפלטפורמה של Tor4U למען שיחות הורים. אז ככה, קודם כל ניכנס לזום של משרד החינוך. למי שיש קישור קבוע בסדר, למי שלא אני רושם בגוגל זום משרד החינוך. אוקיי? נכנס לאפשרות הראשונה שרשומה באנגלית עם שם די ארוך, זום, וידאו קונפרנסים וכדומה. עכשיו כאן, כאשר אתם מגיעים למסך זה, אנחנו נכנסים דרך הגדרות משתמש, שימו לב. אוקיי? עכשיו, כיוון שאני כבר נמצא במערכת, זה נכנס לי ישירות לזום. לכן, אם אתם לא נמצאים במערכת, אתם תגיעו למסך של הזדהות אחידה של משרד החינוך, שם אתם נדרשים להזין שם משתמש וסיסמה, ואז תעברו לזום. עכשיו, כאשר אני מגיע לכאן, מה שאני עושה כמובן זה לוחץ על Schedule a Meeting. אוקיי, נפתח לי בעצם הדף של קביעת הפגישה. במקום My Meeting נרשום נגיד שיחות הורים לצורך העניין. עכשיו כמובן שההורים לא רואים את זה, השיחות הורים זה כדי שאתם תזהו את זה מתוך כל הכישורים שלכם. אז לאחר שאני רושם שיחות הורים, אני בעצם מתזמן את זה בעצם ללא הגבלת זמן, אני לא מתייחס לכל הרשום כאן, עד שאני מגיע למטה לתיבת הסימון Require in Meeting, אני לוחץ על זה, אוקיי? כאן נפתח לי חלון, במקום Daily אני לוחץ על Daily, ואז כאן באפשרות האחרונה אני לוחץ על No Fixed Time. ברגע שעשיתי את זה, בעצם זה קישור קבוע ללא הגבלת זמן. שני דברים שחשוב לראות, אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו על Generate ולא Personal, ובנוסף כאן ברירת המחדל שיש לי סיסמה לכניסה, אני מבטל אותה. אנחנו לא רוצים לגרום להורים להסתבך עם סיסמאות וכדומה. מה שעוד חשוב זה שאנחנו כן מוודאים שה-Waiting Room פועל מה שנקרא מסומן. למה? כי אנחנו גם לא רוצים ליצור מצב שאנחנו באמצע שיחת הורים עם זוג הורים, ואז הורים נוספים מצטרפים לתוך השיחה. אז לאחר שווידאתי את כל הדברים האלה, אני לוחץ על Save. כאן כמובן לא צריך לסמן כלום. אני לוחץ על Save. ונפתחת לי בעצם הפגישה עצמה. עכשיו, הכי פשוט זה, אני מגיע כאן לקישור, אתם רואים Invite Link, אני לא לוחץ על Copy Invitation, מה שעושה Copy Invitation הוא מעתיק כולל המלל, אני לא צריך את זה, אז מה שאני עושה, אני ניגש כאן לקישור עצמו, לחצן ימני על העכבר, ואז אני בוחר בהעתקת כתובת קישור. לאחר שסיימתי את זה, מה שאני עושה, אני ניגש שוב לגוגל, בגוגל אנחנו רושמים יום הורים, ואנחנו נכנסים לאפשרות ניהול ימי הורים בפשטות ובקלות. לוחץ על זה. לאחר שנכנסתי כאן לפלטפורמה הזו בעצם של Tor4U, אני צריך כניסה למערכת. לוחץ על כניסה למערכת. כאן אתם מזינים את המייל הארגוני שלכם ואת הסיסמה שאלון שלח לכם במייל. אתם תראו בעצם מייל עם Tor4U עם סיסמה ראשונית. עכשיו, אם לא תראו את זה חבר'ה, תחפשו את זה בספאם, יכול להיות שזה נמצא בספאם. אוקיי? אז ככה, לאחר שאני מזין את זה, אני עושה ייכנס, ואז זה מביא אותי לדף פתיחה שזה בעצם היומן. עכשיו, דבר ראשון חבר'ה, הפגישות כבר תוזמנו לכם, גם התאריכים, אין צורך לגעת, אוקיי? אם אנחנו נשים לב, יש לנו יום הורים ראשון בשביעי לינואר בין השעות 1 ל-5. עכשיו תשימו לב שגם הפגישות הן פגישות של 10 דקות, כשביניהם יש מרווח של 5 דקות הפסקה. יום הורים השני הוא ב-12 לינואר ביום שלישי. גם זה אנחנו לא נוגעים. מה שאנחנו צריכים כאן לעשות. אז אנחנו הולכים למעלה לתפריט לסרגל, ואנחנו בוחרים בדף אישי. בדף האישי אני יותר מתייחס לתפריט מצד ימין. בתפריט מצד ימין אני נכנס כאן לעדכון קישור לזום. אוקיי? מה שאני עושה כאן זה כמובן אצלכם יהיה ריק. אני עושה קונטרול V, מדביק, או קונטרול V או לחצן ימני והדבקה.
אוקיי? מה שזה עשה זה בעצם העביר את הקישור הקבוע שלכם. עכשיו ברגע שאתם תלחצו על המשך, חשוב לוודא שהעדכון בוצע בהצלחה, אוקיי? וזהו, זה מבחינת הקישור של הזום. עוד משהו שחשוב לבדוק, עדכון התפקיד. כאשר ההורים נכנסים לפגישות, אז הם צריכים לראות אושר אבינועם מתמטיקה כדי לזהות, אוקיי? אז בעדכון התפקיד אני ניגש גם כאן באותו עמוד לעדכון תפקיד מצד ימין, אוקיי? וכאן אני רושם, נגיד אושר הוא מורה למתמטיקה, אז אני רושם מתמטיקה. מי שיש לו עוד תפקידים בנוסף, אז פשוט עושה פסיק ומוסיף את התפקיד הנוסף. לאחר שסיימתי, גם כאן אני לוחץ על המשך, וכאן אני גם צריך לוודא שהעדכון בוצע בהצלחה. וזהו, זה מה שאתם נדרשים לעשות. מעבר לכך, את ההזמנות לילך מוציאה, להזמנות להורים, הפגישות כבר מתוזמנות, הכל מסודר. אתם צריכים רק לעדכן קישור לזום ועדכון תפקיד. זהו, בהצלחה.